ميكروفون شيرو تفضل. ميكروفون احد لكم. וואו, השיר הבא הוא כאילו השיר האחרון של ההופעה שלנו. זה עבר מהר מאוד, אה? כן. ממש. גם לכם? כן. כן? טוב, אנחנו נטפל בזה. נדבר עם הממונים ונראה מה אפשר לעשות ואני לא. וואו, את השיר הבא. אני אוהבת מאוד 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 בביצוע המקורי שלו. Thank you.
תודה רבה לכם, היה טוב מאוד לנצח.